מסכת ברכות, דף מ"ד עמוד א', ממש בתחילת הדף, משנה חדשה. אומרת המשנה, הביאו לפניו מליח בתחילה ופת עמו. הביאו לאדם לאכול דבר מלוח, זה יכול להיות דג מלוח, מה שרגילים היום, או כל דבר אחר, שהוא אוכל אותו ביחד עם דבר נוסף, למשל דוגמה הפת, כדי שהוא יפחית קצת ויוריד את המליחות החזקה של הדבר המלוח. אז הפת התפלה למליח, מברך על המליח ופותר את הפת. אז הוא מברך את ברכת המליח, מה שזה, אם זה, צורך הדוגמה, אם זה דג מלוח, אז זה שהכל, ואז את הקרקר או את הלחם שמלווה אותו הוא לא מברך בכלל, הוא פותר את הפת. שהפת תפלה לו, זה הכלל, כל שהוא עיקר ואימו תפלה, מברך על העיקר ופותר את התפלה. שואלת הגמרא, ומי קמיד דעה ומליח עיקר ופת תפלה? יש דבר כזה שהמליח יהיה עיקר והפת תפלה? אדם אוכל מלוח ומביא את הפת רק בדרך כלל שתהיה תפלה למלוח? בדרך כלל זה הפוך. אוכלים לחם ולא רוצים לאכול לחם יבש בלי כלום, אז מביאים מליח שיהיה תפל לפת. אבל איך יכול להיות מצב הפוך, שהמליח הוא עיקר והפת תפלה לו? אמר רב אחא ברדא רב אוירא, אמר רב אשי, באוכלי פירות גינוסר שנו. כאן מדובר באנשים שאוכלים פירות גינוסר. אומר אשי, הפירות של ארץ ים כנרת, ים כנרת נקרא ים גינוסר, הפירות שם חשובים מן הפת, ולכן יכול להיות במצב הזה שזה פירות כל כך חשובים שאדם מעדיף לאכול אותם, ובאמת הפת באה רק בשביל להיות תפלה להם. זאת אומרת, לפי פירוש רש"י, המליח שבמשנה זה דוגמה, אבל זה יכול להיות גם דבר מתוק. פירות גינוסר זה דברים מתוקים, הוא אוכל דבר מתוק, וכדי ללפת אותו עם משהו שיפחית קצת את המתיקות הגדולה, הוא מביא את הפת שתהיה תפלה לו, ואז הפת תפלה למליח. ככה רש"י מפרש. תוספות לעומת זאת אומר, לא, האדם הזה אכל מליח, באמת מליח, עיקר, שהוא בא להשיב הלב שנחלש מפני המתיקות הפירות. זאת אומרת, הוא קודם אכל את פירות גינוסר, אחר כך הוא הביא מליח בשביל להפחית את המתיקות של פירות גינוסר, והפת שלאחריו תפל ואינו בא אלא בשביל המליח. המליח מלוח מדי, אז הוא מביא את הפת. זאת אומרת, יש פה שרשרת. קודם הוא אכל פירות גינוסר, ואז הוא הרגיש צורך לאכול דבר מלוח, אז הוא הביא את המליח, ואז הוא הביא את הפת תפלה לו, ולכן כאן במצב הזה הפת היא תפלה. הוא שואל אותו, אם תאמר פירות אב ועיקר הוא מליח תפל, אז אם ככה גם המליח הוא רק תפל, כי הפירות הם העיקר ולבריך על הפירות ולפטר לכולו. אומר אותו, יש לומר דמיירה שלא אכל הפירות באותו מעמד. עיקר ותפל זה דווקא כשהם באותו זמן, העיקר והתפל לפניו, הוא מברך על העיקר והוא אוכל את התפל ביחד. אבל כאן, כי הוא אכל את הפירות, הוא לא אכל את הלוח, המלוח לא היה בכלל. אחר כך הוא הרגיש יותר מדי מתוק, הלך להביא משהו מלוח, ולכן הוא צריך לברך על המליח עוד הפעם, על הפת שבא אחרי המליח, כבר לא. הנה מי, בשעה שאכל פירות גינוסר, לא היה שם עדיין מליח, הוא פת דלא היה יודע שיש אכל לשבור מתחמת המתיקות. זאת אומרת, שתי אפשרויות, או שהוא לא אכל את הפירות באותו מעמד, או שהם לא היו לפניו המלוח והפת, והוא לא ידע עדיין שיחלש ליבו במתיקות. ככה תוספות מסביר את זה. ממשיכה הגמרא ואומרת, אמר רבא בר בר חנה, הגמרא מספרת עכשיו לגבי הפירות גינוסר, כמה סיפורים לגביהם. כי אבא אז לינן בת רדה רבי יוחנן. כשהיינו הולכים אחרי רבי יוחנן, רבי יוחנן היגר בטבריה, והיינו הולכים איתו למחל פירות גינוסר, לאכול מהפירות גינוסר. כי אבנן במאה, אם היינו 100 תלמידים, מנקטין עליה, היינו אוספים בשבילו, מביאים בשבילו, לכל חד וחד 10-10. כל תלמיד ותלמיד 10 פירות. זאת אומרת, 100 תלמידים כפול 10 פירות, 1,000 פירות היינו מביאים לו. וכי אבינן בעשרה, ואם היינו 10 תלמידים, מנקטין לה לכל אחד ואחד 100-100. אז היינו כל אחד נוקטים, לוקחים בשבילו 100-100 פירות. וכל 100 מיני הוא, כל 100 מהפירות האלה, הווה מחזיק לאוצנה ברטלתה סאויה. כל 100 פירות נכנסים בכלי אחד בין 3 שאים. שאה זה כלי של בערך 7.5 ליטר במידות נפח של ימינו, שמשתמשים לנוזל, זה בערך המידה הזאת, כי בכל שאה יש 6 קבין, בכל קו יש 4 לוגין, שבכל לוג יש 6 ביצים, אז אם עושים את ההכפלה של זה, זה יוצא בערך 7.5 ליטר, כפול 3 שאים, זה יוצא 23,328 ליטר, זה מה שמחזיק כלי אחד של 100 פירות, זאת אומרת שזה פירות מאוד מאוד גדולים, ויש פה 1,000, זאת אומרת 10 פעמים כאלה, ואכילהו, ורבי יוחנן היה אוכל את כל הפירות האלה, ומשתבה דלא טעים זיונה, ונשבע שהוא לא טעם
שום דבר אכילה, שום דבר שזן את הגוף שלו, הוא לא טעם בכלל. זה כמו שאולי זיון, עשה כלעתך. מה, הוא לא זן את הגוף? פתוח זה עשה משהו, איזה תזונה קטנה לגוף. אלא אם המזונה. תזונה קטנה עשה, אבל מזון, לסבוע, לסעוד, זה לא סעד אותו. הוא עדיין רעב. כל כך זה היה טעים, שזה מושך את, את התאבון, עד שהוא היה מרגיש שהוא לא אכל עדיין. עוד סיפור רבי אבאו, אכיל הדאב השריק לדודווה מהפוטה. רבי אבאו היה אוכל עד שמרוב מתיקות האור שלו היה נעשה חלק, עד שאפילו זבוב היה מחליק מהפנים שלו, מרוב שהפנים שלו נהיו חלקים, אומר רשי, מתוך צהלת פנים בשרו מחליק. ורב אמי ורב אסי, הבו אחלה דנטור מזיו, עד שהיו נושרים השערות שלהם, גם כן מרוב השומן והמתיקות של הפירות, השיער שלהם התחיל לנשור. רבי שמעון בן לקיש, ריש לקיש, הווה אכיל עד דמריד. אומר רשי, מריד דעתו מתערפת עליו. ואמר לו רבי יוחנן לדבי נשיאה. ואז רבי יוחנן, שהיה כיסו, היה שולח לבית הנשיא, ואב משדר לרבי יהודה נשיאה, ורבי יהודה הנשיא, אבל זה לא רבי יהודה הנשיא רבי, אלא זה רבי יהודה נשיאה שהיה בדורו של רבי יוחנן, שהוא הנכד של רבי יהודה הנשיא, הוא היה שולח בלושה את המשמר שלו, את האנשים, אומר רשי, אוכלוסה של אנשים, זאת אומרת, איזה פלוגה של משמר של הנשיא, הבטרה, אחרי ריש לקיש, ומי תלה לביתה. והיו מביאים אותו לבית שלו, שינוח שם מהטירוף הדעת שנהיה לו מהפירות. כי אתה רב דימי אמר, כשבא רב דימי אמר, דיברנו עכשיו על שבח פירות גינוסר, שזה פירות ארץ ישראל, אז הוא אומר עוד דבר מגדולת ארץ ישראל. עיר אחת הייתה לו לינאי המלך, אחד ממלכי בית חשמונאי, בהר המלך. הר מסוים שנקרא הר המלך. שהיו מוציאים ממנה 60 ריבו ספלי טרית, 60 ריבו, 600 אלף ספלים של דג מלוח לקוצצי תאנים, שהספלים האלה היו רק אוכל לפועלים שקוצצים תאנים שם בהר המלך, מערב שבת לערב שבת. זה לשבוע אחד, מיום שישי עד יום שישי, היו מוציאים, מספקים 600 אלף מנות של דג לפועלים שקוצצים תאנים. תעשה חשבון כמה תאנים קצצו שם בשבוע אחד. כי אתה רבין, אמר, כשרבין בא מארץ ישראל, הוא סיפר, אילן אחד היה לו לעיני המלך בהר המלך, שהיו מורידים ממנו 40 שאה גוזלות. אמרנו מקודם ששאה זה בערך 7.5 ליטר, אז פי 40 מזה גוזלות, של גוזלים, של יונים, משלוש בריכות בחודש. וזה לא היה פעם אחת, בכל חודש יש שלוש בריכות כאלה. בריכה זה נקרא, היונים מטילים ביצים, נגיד סתם דוגמה, פעם בחודש, זה נקרא בריכה. אז כל חודש יש בריכה, יכול להיות שכל חודש יש שתי בריכות, פה היה שלוש בריכות בחודש, זאת אומרת הם היו מטילים היונים שלוש פעמים בחודש, היו בוקעים אפרוחים, וכל חודש הוציאו שלוש פעמים 40 שאה גוזלות מעץ אחד שהיה שם בהר המלך. כי אתה רבי יצחק אמר, עיר אחת הייתה בארץ ישראל, וגופנית שמה, שהיו בה 80 זוגות אחים כהנים, נשואים ל-80 זוגות אחיות כהנות. זאת אומרת, 80 אחים עם 80 אחיות שכולם כהנים עם כהנות. הם במשפחת כהונה והנשים במשפחות כהונה. ובדקו רבנן מסורה ועד נהרדעא. רבנן ניסו לבדוק בימיהם בבבל אם יש כזה דבר. בדקו מקצה בבל בסורה ועד נהרדעא, הקצה השני, ולא אשכחו, לא מצאו כזה דבר חוץ מאחד שגם כלא היה מושלם. בר מבנתי דרב חיסדא, חוץ מהבנות של רב חיסדא, דאב ונסיבן, שזה היו שתי בנות אחיות, נשואות לרמי בר חמא ולמרוקבה בר חמא, שהם שני אחים. אבל, ואף על גב דעיני אבו כהנתא, אינו לא אבו כהנה. רק החיסרון היחיד היה שאומנם הבנות, בנות של רב חיסדא היו כהנות, כי רב חיסדא היה כהן, אבל רמי בר חמא וברוקו בר חמא לא היו כהנים, אז הם היו כהנות שנשואות ללא כהנים, אחיות עם אחים. אבל זה הזוג היחיד שהתקרב בכלל למה שאמרנו, ששם היו 80 זוגות כאלה, אחים עם אחיות, כהנים וכהנות בעיר אחת. הגמרא הזכירה מקודם פירות ו... מלוח, אז הגמרא אומרת, אמר רב, כל סעודה שאין בה מלח אינה סעודה. זאת אומרת, זה לא נחשב, אין לה חשיבות של סעודה אם לא מביאים מלח לשולחן בסעודה. אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, כל סעודה שאין בה שריף או שרף אינה סעודה. גם סעודה שלא מביאים בה איזה מרק, איזה תבשיל עם רוטב, גם כן לא נחשבת סעודה חשובה אם לא מביאים שם כזה דבר. אומרת המשנה, אכל ענבים ותאנים ורימונים. זאת אומרת, או זה, או זה, או זה. פירות שהם משבעת המינים, מברך אחריהם שלוש ברכות, דברי רבן גמליאל, לפי רבן גמליאל מברכים עליהם ברכת המזון. הגמרא בדף ל"ז הביאה כבר את הסוגיה הזאת והזכירה באמת שדעת רבן גמליאל שעל כל שבעת המינים מברכים ברכת המזון. וחכמים אומרים ברכה אחת, מעין שלוש, זאת רק ברכה אחת שהיא מעין השלוש ברכות
אבל לא ברכת המזון. רבי עקיבא אומר, אפילו אכל שלק, אדם אכל ירק, שלוק, מבושל, כל סוג של ירק, מבושל, והוא מזונו, וזה המזון שלו, הוא אוכל ארוחת צהריים ירקות, מברך עליו שלוש ברכות, ברכת המזון. לפי רבי עקיבא, ברכת המזון לא קשורה לסוג האוכל. כל שאדם אוכל אוכל שמזין אותו ומסביע אותו, מברך ברכת המזון. עוד דין, השותה מים לצמאו, מברך שהכל נהיה בדברו. רבי טרפון אומר, לא, ברכה ראשונה מברכים על מים, בורא נפשות רבות וחסרונן. הגמרא תסביר את זה בעמוד הבא. אומרת הגמרא, מה היא טעמה דרבן גמליאל? למה לפי רבן גמליאל מברכים על כל שבעת המינים ברכת המזון? אומרת הגמרא, דכתיב, ארץ, חיטה וסעורה, וגפן ותאנה ורימון, ארץ זה שמן ודבש, וכתיב, פסוק הבא, ארץ אשר לא במסכנות תאכל בה לחם, לא תחסר כל בה, וכתיב, ואכלת וסבת וברכת את השם אלוקיך. זאת אומרת, הפסוק הראשון מזכיר חיטה וסעורה, גפן, תאנה ורימון, כל שבעת המינים. הפסוק השני מזכיר לחם, והפסוק השלישי מזכיר, ואכלת וסבת וברכת, שמזה לומדים ברכת המזון. אז על מה הולך ברכת המזון? על כל מה שמוזכר בפסוקים הקודמים, שזה גם שבעת המינים וגם לחם. ורבנן שאומרים לא רק עליכם, ארץ הפסיקה עניין, אומרים לך תראה, יש שם ארץ חיטה וסעורה וכו' וכו', ארץ את שמן ודבש וכו' וכו', ואז ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם, ואז ואכלת וסבת, אומרים לך תראה, הארץ האחרון שלפני אשר לא במסכנות תאכל בלחם מפסיק את העניין, מתחיל עניין חדש, הלחם שהוא הקרוב ביותר לברכה מברכים ברכת המזון, על מה שמוזכר בפסוקים שלפני לא מברכים ברכת המזון. ורבן גמליאל, למה ארץ הפסיק העניין? מה יגיד רבן גמליאל, למה התורה אומרת ארץ ארץ ארץ, האם זה לא בא להפסיק? אומר לך ההוא, מבא אלה למהות הכוססת החיטה. אומר רבן גמליאל, תשמע, כשהתורה אמרה עוד פעם, ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם, היא באה לפרש לך. אני אמרתי לך, התורה אומרת, אמרתי לך, חיטה וסעורה, גפן, תאנה ורימון, זית, שמן ודבש, על כולם מברכים ברכת המזון, שלא תחשוב שכמו שבגפן, תאנה ורימון, אוכלים את הפרי כמו שהוא, מברכים ברכת המזון, אל תחשוב שגם חיטה זה ככה. אלא בחיטה, ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם, בחיטה זה דווקא מסית מן הלחם. אתה אוכל את החיטה, כוסס חיטה, חיה, בצורה כמו שהיא, לא מברכים עליה ברכת המזון, בשונה משאר הפירות שראויים לאכילה כמות שהם, שכן מברכים ברכת המזון כשאוכלים אותם חיים. ולכן התורה כתבה עוד פעם ארץ, אבל לא למעט את שבעת המינים. לפי רבן גמליאל, על כל הפירות משבעת המינים מברכים ברכת המזון. אמר רבי יעקב ברידי, אמר רבי חנינה, כל שהוא מחמשת המינים בתחילה מברך עליו בורא מיני מזונות, ולבסוף ברכה אחת מהן שלוש. כל דבר שהוא מחמשת מיני דגן, בין אם זה עוגיה, עוגות וכדומה, כמובן לא לחם שעליו מברכים ברכת המזון, אלא שאר מיני מאכלים שהם מחמשת המינים, זה יכול להיות דייסה, מחיטי וכדומה, בתחילה מברך עליו בורא מיני מזונות, ולבסוף ברכה אחת מהן שלוש. תכף הגמרא תביא את הנוסח שלה. אמר רבא בר מרי, אמר בשו בן לוי, כל שהוא משבעת המינים, מפירות שבעת המינים, ולא מחמשת מיני דגן, בתחילה מברך בורא פרי העץ, ולבסוף ברכה אחת מהן שלוש. אמר לאביי לרב דימי, מה הניהו? מה זה הברכה הזאת מעין שלוש? מה הנוסח שלה? אז הוא ענה לו, מה הניהו ברכה מעין שלוש? אמר לה, הפרד העץ על פירות העץ, כמו למשל זיתים, ענבים וכדומה, על העץ ועל פרי העץ ועל תנובת השדה ועל ארץ חמדה טובה ורחבה שהנחלת לאבותינו, לאכול מפריה ולסבוע מטובה. בעצם יש פה גם את הברכה על הפירות עצמם, שזה כמו הברכה הראשונה של ברכת המזון, הזן את העולם כולו בטובו. אחרי זה על ארץ חמדה טובה, זה כמו הברכה השנייה, נודה לך על הארץ הטובה, על הארץ ועל המזון. ואחרי זה הברכה השלישית, זה ההמשך פה, רחם השם אלוקנו על ישראל עמך, ועל ירושלים עיריך ועל מקדשך ועל מזבחיך, ותבנה ירושלים קודשך במהרה בימינו, ועלינו לתומך, ושמחנו בה, כי אתה טוב ומטיב לכל. זה כנגד ברכת בונה ירושלים. אומרת הגמרא דחמשת המינין מה? ומה הברכה אם זה מחמשת מיני דגן שהזכרנו מקודם? הברכה היא כזאת על המחיה ועל הכלכלה ועל תנובת השדה וכולי, ההמשך כמו שהיה מקודם. וחותם על הארץ ועל המחיה. ברוך אתה השם על הארץ ועל המחיה. שואלת הגמרא מכתם במאי חתים. והגמרא מבארת מה זה השאלה במה חותמים? כי את הרב דימי אמר רב, הרי כשרב דימי בא מארץ ישראל אמר בשם רב, חתים בראש חודש ברוך מקדש ישראל וראשי חודשים. בראש חודש חותמים שתי חתימות, למרות שהגמרא מבארת, זה יהיה גם להלן בדף ממתת, שאסור לחתום בחתימת ברכה אחת עם שתי חתימות נפרדות. הגמרא מבארת, אבל שיש חתימות שהן קשורות אחת לשנייה. אז כמו למשל, ברוך מקדש ישראל וראשי חודשים, זה ברכות שהן קשורות אחת לשנייה, למרות שישראל וראשי חודשים שתי דברים שונים, אבל ישראל מקדשים את הראשי חודשים, אז זה נקרא חתימה אחת. אז אך חמי, האם פה נאמר ש
על הארץ ועל המחיה, על הארץ ועל הפירות, על פירותיה, לא משנה, תכף נראה, זה נקרא שתי חתימות או שזה חתימה אחת? המפרשים פה דנים למה הגמרא שאלה מיכתא ממאי חתים אחרי שבעצם הברייתא כבר ענתה, או הגמרא מקודם ענתה וחותם על הארץ ועל המחיה, למה הגמרא שואלת מיד אחרי זה מיכתא ממאי חתים? אז או שהגמרא בעצם באה להבין למה זה לא נחשב שתי חתימות, או שהגמרא באה לשאול בעצם על הדבר השני, על הארץ ועל המחיה. הבנתי, מה עם פירות? שם קודם לא אמרנו איך חותמים פירות, ועל זה רב חיסדא אמר על הארץ ועל פירותיה של ארץ ישראל, ורבי יוחנן אמר על הארץ ועל הפירות בכלליות. אמר רב עמרם ולא פליגי, אל תחשב שזה מחלוקת פירותיה או על הפירות, הלן ועליהו, לבני ארץ ישראל הם מברכים על הפירות. תראה, רבי יוחנן אמר על הארץ ועל הפירות, אז זה להו, והלן, אומר רב עמרם, זה כמו שרב חיסדא אמר על הארץ ועל פירותיה. אנחנו יושבים בבבל, אז אנחנו אומרים על פירותיה של ארץ ישראל. ורבי יוחנן שגר בארץ ישראל אומר, ועל הפירות בכלליות. מה תקיפלה רב נחמן בר יצחק? אינו אחלה ואלן מברכין? לא הבנתי. הם אוכלים ואנחנו מברכים? זה מושג כזה. הוא יאכל ואני צריך לברך בשבילו? זאת אומרת, בני ארץ ישראל אוכלים פירות ישראל, ארץ ישראל, ואנחנו בבבל נגיד פירותיה, והם יגידו פירות בכלליות? זה הפוך. אלא איפוך, יש פה טעות בגרסה. רב חיסדא שגר בבבל, הוא אמר על הארץ ועל הפירות. כי עוד שגרים בבבל וזה לא פירות ארץ ישראל, אומרים בכלליות פירות. ורבי יוחנן שגר בארץ ישראל, אמר על הארץ ועל פירותיה. הוא גר בארץ ישראל, הוא מברך על פירות ארץ ישראל. אומרת הגמרא, אמר רב יצחק בר עבדים, משום רבנו. רבנו הכוונה לאמור הרב. על הבאה. באה זו בצה. ועל מיני כופרה, אומר רש"י, כל מיני בשר, בתחילה מברך שהכל. ולבסוף בורא נפשות רבות וכו'. אבל ירקה לא. על ירק, אם אדם אוכל ירק, לא מברך בכלל ברכה האחרונה. ורבי יצחק אמר, אפילו ירקה מברכים ברכה האחרונה. אבל מאיה לא. על מאיה לא מברכים ברכה האחרונה. ורב פאפה אמר, אפילו מאיה מברכים עליהם ברכה האחרונה, בורא נפשות רבות. אומרת הגמרא, מרזוטרה עביד כרבי יצחק ברבדים. מרזוטרה היה עושה כרבי יצחק ברבדים, שהוא אמר על בצו ובשר מברכים שהכל בורא נפשות, אבל על ירקות וכל שכן מים לא מברכים. ורב שימי בר אשי עביד כרבי יצחק. רב שימי בר אשי עושה כרבי יצחק, שהוא אמר אפילו ירקה, אבל מאיה לא. וסימנך, אם אתה רוצה לזכור מי עשה כמי, חד כתרה וטרה כחד. זאת אומרת, באלה שאמרו את הממרות, היה אחד שהיה לו שתי שמות, רבי יצחק בר אבדימי, אבדימי זה אבא שלו, אז זה שתי שמות היו קוראים לו, ורבי יצחק אחרי זה היה, שהוא, שלו רק שם אחד, לא הזכירו מי אבא שלו. באלה שעשו כמותם, היה לנו את מרזוטרה, שקוראים לו מרזוטרה, זה השם שלו, ואחרי זה לנו את רב שימי בר אשי, שיש לו שתי שמות, שימי בר אשי. אז מה אומרת לך? סימנך, חד כתרה, זה שקוראים לו בשם אחד, מר זוטרה, הוא עשה כמו זה שקוראים לו שתי שמות, כמו רבי יצחק בר אבדימי. וטרק אחד, וזה שיש לו שתי שמות, שזה רב שימי בר אשי, הוא עשה כמו זה שיש לו שם אחד, שזה רבי יצחק. אמר רב אשי, אנא זימנה, אני, פעמים, דחי מתקרנה, כשאני זוכר, כשאני קורא לי המציאות הזאת, אבידנה ככולו, אני עושה כמו כולם, אני מחמיר אפילו כרב פאפה, שאפילו על מים לברך ברכת בורא נפשות. אומרת הגמרא, רגע, תנן, שאלינו במשנה. משנה מסכת נידה. כל שטעון ברכה לאחריו, טעון ברכה לפניו. כל דבר שיש ברכה אחריו, תדע, אוטומטית, ברור, שיש ברכה גם לפניו. אבל, ויש את טעון ברכה לפניו ואת טעון ברכה לאחריו. זה כן יש, דבר שיש ברכה ראשונה ולא אחרונה. אז הגמרא אומרת, רגע, בישלמה לרב יצחק ברב דימי, יש דבר כזה, ראשונה בלי אחרונה, איפה? לאפוקי ירקה, הנה, בירקות ובמים. אין ברכה אחרונה, אז יש מציאות כזאת לרבי יצחק, שאמר גם בירקות יש, לאפוקי מאיה, אז במים אין ברכה אחרונה, בירקות ובשר יש, במים אין. אז זה מה שהמשנה התכוונה, יש את האון ברכה לפניו ולא לאחריו. אלא לרב פאפה, לאפוקי מאיה, לפי רב פאפה שאפילו על מים יש ברכה אחרונה, מה נשאר דבר שלא מברכים על הברכה האחרונה? אומרת הגמרא, לאפוקי מצוות. על מצוות, על תפילין, על שופר, על ציצית, לא מברכים ברכה אחרונה. יש ברכה לפני, ואין ברכות שאחרי. אומר רש"י, כשמסלקין תפילין, ציצית, אחר תקיעת שופר ולולב, אין ברכות אחרונות. אומרת הגמרא, רגע רגע, ולבני מערבא דבתר דמסלקי תפילייהו. אז אם ככה, בני ארץ ישראל שנוהגים שכשמסלקים את התפילין, כשמורידים תפילין, כשחולצים אותם, מברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשמור חוקיו לאפוקי מאיה, הם מברכים גם על חליצת תפילין, שזה סיום מצווה. אז איפה אצלהם נאמר שאין ברכה אחרונה? אז הגמרא עונה, לאפוקי ריחני. על בשמים,
על ריח טוב יש ברכה ראשונה, בורא עצה בסמים, מיני בסמים, עצבה בסמים, אין ברכה אחרונה, על זה התכוונה המשנה, יש שיש להם ברכה ראשונה ולא אחרונה. לגבי הברכה הזאת של בני ארץ ישראל שבירכו על חליצת תפילין, התוספות אומר, הם, בני ארץ ישראל, סברו שמה שכתוב בתורה, ושמרת את החוקה הזאת למועדה מימים ימימה, הכוונה היא ימים ימימה של מצוות תפילין זה רק ביום, לילה לא זמן תפילין. וזה חוק שהתורה קבעה, ממילא כשחולצים את התפילין לפני השקיעה סמוך ללילה, אז אני מקיים מצווה שהתורה אמרה לא להניח בלילה, ממילא אני מברר ברכה שאני מקיים עכשיו מצווה חולץ את התפילין. אבל בני בבל סוברים שלילה זה זמן תפילין בכלל. יש גזרה מדי רבנה לא להניח תפילין בלילה בגלל שמה יפיח בהם, שמה אדם ירדם ויפיח בהם, אבל אין איסור מן התורה להניח תפילין בלילה, ממילא אין מצווה לחלוץ אותם, אז גם אי אפשר לברך לשמור חוקיו. זה לא חוק של הקדוש ברוך הוא, לא קבע דבר כזה, זה דבר דה רבנן שהוא רק משום גזרה, אז ממילא זה לא מצווה לעשות את זה, לכן לא מברכים לפני חליצת התפילין בלילה. אומר התוספות, כל שכן מי שחולט תפילין לא סמוך לשקיעה אלא במשך היום, שוודאי לא מברך. אומרת הגמרא, אמר רבי ינאי, אמר רב, כל שהוא כביצה, ביצה טובה ממנו. כל אוכל שהוא בגודל של ביצה, ביצה יותר טובה. זאת אומרת, אם אתה רוצה לאכול עכשיו אוכל רק בגודל ביצה, כל מאכל בעולם שתביא בגודל ביצה, עדיף לך לאכול ביצה, ביצה עצמה, יהיה לך יותר טוב ממנו, יהיה לך יותר בריא לגוף ממנו. אם תאכל הרבה אוכל מסוג אחר, יכול להיות שזה יהיה יותר טוב מביצה, אבל בגודל ביצה, ביצה יותר טובה. כי אתה רבין, אמר, כשרבין בא מארץ ישראל, אז הוא אמר, תבה ביאתה מגולגלתה, ביצה מגולגלת, הכוונה, צולים אותה, שהיא תהיה, החיצוני שלה יהיה קשה, והפנימי יהיה רך, כמו שקוראים היום, ביצה רכה, אבל לא בבישול במים, אלא צולים את זה בתוך תנור, או על רשת, על גחלים, צולים אותה, שהיא תהיה קשה מבחוץ ורכה מבפנים, שאפשר לשלוק אותה לתוך הפה, לאכול אותה ברכות. טובה ביצה מגולגלת, קוראים לה מגולגלת, כי אז אפשר לגלגל אותה. ביצה רכה, אם תפתח אותה, היא לא תתגלגל. הביצה הזאת, אתה יכול כבר לגלגל אותה, היא טובה משיטה קייסה סולטה, יותר משש קייסים של סולט. קייסים, אומר רש"י, זה מידה של לוג. אז בעצם, ביצה מגולגלת אחת יותר טוב משש לוגים של סולט. שזה בערך קרוב לשתי ליטר. שתי ליטר של סולט, עדיין ביצה אחת יותר טובה מזה. כי אתה רבדי, מי אמר, תבה ביאתה מגולגלתה משיטה. באמת, ביצה מגולגלת, כמו שהסברנו עכשיו, טובה יותר משש לוגים של סולת. מטוויתה, אם היא צלויה לגמרי, לא רכה, קשה, היא טובה מארבע. רק מארבע לוגים של סולת. מבושלתה, אם מבושלת במים, אז היא עוד פחות טובה מכל הקודמות. עליה נאמר, מה שרבי ינאי אמר מקודם, בשם רב, כלשהו כביצה, ביצה טובה ממנו. היא לא יותר טובה מהרבה לוגים של סולת. אם תביא אוכל אחר בגודל שלה, היא תהיה יותר טובה ממנו. היא כבר לא כמו הקודמות שהן הרבה יותר טובות. לבר מביסרה, וגם זה חוץ מבשר. בשר יותר טוב מביצה אם הוא בגודל של ביצה. הגמרא ממשיכה קטע חדש מהמשנה, רבי עקיבא אומר, אפילו אכל שלק והוא מזונו, מברך עליו ברכת המזון. שואלת הגמרא, ומי כמיד דאב השלק מזון? יש דבר כזה שאדם יאכל ירק, שלוק, מבושל, בתור מזון, בימיהם בפרט. לא היה כזה מציאות שאדם יאכל ארוחת צהריים, למשל ארוחת ערב, רק ירקות מבושלים? אמר רב אשי, בכלח של כרוב שנו, כן, כלח של כרוב זה מזון, ואדם יכול לאכול אותו כארוחה, כמזון. הגמרא מביאה את הברייתא שמדברת על זה, תנור רבנן, טחול, טחול של בהמה, יפה לשיניים וקשה לבני מים. הגמרא עוד מעט תסביר על כל דבר ודבר שנגיד עכשיו, אז מה צריך לעשות איתו ומה בדיוק הבעיה. אז הוא טוב לשיניים, בריא, וקשה לבני מים. קרשין, קרשה זה לוף, קרתי, זה נקרא במנו לוף. קשין לשיניים, אבל ויפין לבני מים. כל ירק חי מוריק. אומר, רש"י מוריק, נוטל תואר הפנים, הורס את הפנים, זה לא בריא. וכל קטן מקטין, דבר קטן שלא גדל כל צורכו, מקטין את האדם, קוראים לו לא לגדול כמו שצריך. וכל נפש, דבר שהוא נפש, אומר רש"י, דבר חי, הנאכל שלם, כגון דגים קטנים שגדלו כל צורכן, כל דבר שהוא נפש, משיב את הנפש. אדרבה, הוא עושה את האדם בריא יותר. וכל קרוב לנפש, משיב את הנפש. כל דבר שקרוב לנפש, אומר רש"י, האוכל מן הבהמה במקום החיות שלה, שהגמרא עוד מעט תגיד מה זה קרוב למקום הנפש שלה, משיב את הנפש, זה בריא. כרוב למזון, כרוב זה מזין, וטרדין לרפואה. טרד, עלי סילקה, זה רפואה. אוי לו לבית שהלפת עוברת בתוכו. אומר רש"י, בית הכוונה כרס שאוכלת לפת, אוי לו לאותו אדם.
הגמרא עכשיו מתחילה להסביר את הברייתא שקראנו. אמר מר, טחול יפה לשיניים וקשה לבני מעיים. מהי תקנתה? אז מה התקנה לעשות איתו? אני רוצה ליהנות מהרפואה שלו לשיניים. אומרת הגמרא, נילעשה ונישדיה, תילעס אותו ותזרוק אותו, אל תבלע. אם תילעס אותו זה יעשה רפואה לשיניים, ואל תבלע, תזרוק את זה, ואז זה לא יזיק למעיים. קרשין, קרשה, לוף, קשין לשיניים ויפין לבני מעיים, מה הייתה כאן אתה? לשלקין הוא ונבלעין הוא. אז תשלוק אותו, תבשל אותו, עד שהוא ירח, ואז תבלע אותו, תאכל אותו, בפה הוא יתפרק והוא יבלע בלי צורך בלי לעוס אותו, ממילא הוא לא יזיק לשיניים. והוא ייכנס לבטן, הוא יהיה בריא לבני מעיים. כל ירק חי מוריק, ירק חי גורם שפניו יוריקו, זה משהו לא טוב. אמר רבי יצחק, בסעודה הראשונה של אחר הכזה. זה דווקא אם הוא אוכל אותו בסעודה הראשונה שאחרי הכזת דם, אז זה לא בריא. סתם ככה במשך היום, זה לא נורא לאכול ירק חי, אבל סעודה ראשונה שאחרי הכזת דם, זה לא בריא, ואדרבה זה מוריק, זה מוריד לו את תואר הפנים ועושה אותו חולה. ואמר רבי יצחק, כל האוכל ירק קודם 4 שעות, אסור לספר ממנו. אדם שאוכל ירק חי לפני 4 שעות מן היום, שזה זמן, סוף זמן תפילה, אסור לספר ממנו. אומר רשי, שאינו זמן סעודה. בני אדם אוכלים אחרי 4 שעות, והריח קשה לבני אדם, ומספרים ממנו קודם אכילה שהגוף ריקן. זאת אומרת, האדם שאתה אכלת ירק, דוגמה, אדם אחר מדבר איתך, אז אותו אדם שהוא לא אכל והוא מריח את הריח של הירק, זה לא בריא לגוף שלו. זה גורם לגוף שלו שמריח ירק להוציא כל מיני מיצים ודברים שגורמים לו שהוא לא יהיה בריא מזה, ולכן אסור לדבר עם אדם שאכל ירק חי לפני 4 שעות, זאת אומרת לפני שהאדם השני אכל ארוחת בוקר. מה היא טעמה ומה הסיבה? משום ריח, הריח של הירק קשה לאדם השני. ואמר רבי יצחק, אסור לאדם שיוכל ירק חי קודם 4 שעות. גם אסור לאדם לאכול ירק חי לפני 4 שעות, זה לא בריא לאותו אדם שאוכל אותו על לב ריקן, על גוף ריק, בלי לאכול ארוחת בוקר לפני זה. מספרת הגמרא, אמר רומא זוטרא ורבשי, הוו יתווה, היו יושבים, הייתו קמיו ירק חי. הביאו לפניהם ירק חי קודם 4 שעות. אמר ורבשי, אכול, אכלו, ומר זוטרא לא אכל. אמרו לה, מה ידעתיך? שאלו אותו, למה אתה לא אוכל? דאמר רבי יצחק, כל האוכל ירק קודם 4 שעות אסור לספר ממנו? כי אתה חושש לרבי יצחק שאומר שמי שאכל ירק לפני 4 שעות אסור לדבר איתו משום ריחה? והאנן דקאכלינן וכמשתאית בעדן. אז אם ככה אתה בבעיה, כי אנחנו אכלנו ואתה מדבר איתנו, אז מה זה עוזר לך שאתה לא אוכל? הפוך, אתה עכשיו מדבר איתנו שאנחנו אכלנו, אז זה בעיה. אמר להו, אנא כאידך דרבי יצחק סביר. אמר להם, לא. אני לא סובר את המאמר הזה שאמרתם, אני סובר כמו המאמר השני שרבי יצחק אמר. אמר רבי יצחק, אסור לאדם שיוכל ירק חי קודם 4 שעות. אני סובר שהאיסור הוא על האדם לאכול, זה לא בריא לך, מי שאוכל זה לא בריא לו. אני לא סובר את מה שאתם אומרים בשם רבי יצחק, שמי שמדבר עם מי שאכל זה גם לא בריא למדבר שמריח משום ריחה. זה אני לא סובר, לכן אני לא אוכל כי זה לא בריא, אין בעיה לדבר איתכם. עוד קטע מהברייתא, כל קטן מקטין, מה הכוונה שדבר קטן מקטין? אמר רב חיסדא, אפילו גדיה בר זוזה, אפילו גדי, שהוא שמן וטוב ושווה זוז, אומר רש"י, הוא שמן, הוא לא בריא. למה? כי הוא קטן, צריך לאכול אותו כי הוא יהיה גדול, כי הוא יהיה כבש גדול או עז גדול, לא כשהוא גדי קטן. אבל ולא אמרן על הדלת בריב, מתי זה לא בריא? כשהוא לא הגיע אפילו לרבע מהגודל הטבעי הגדול שלו. אבל אית בריב הלטלן בא, אם הוא הגיע לגודל של רבע מהגודל הגדול שלו, אומר רשי, כגון תלה רביעית של איל, גדי רביעית של שעיר גדול וכן כל דבר, אם הוא הגיע לרביעית מהגודל שהוא יהיה כשהוא יהיה גדול, אז זה כבר אין בעיה, זה בריא, אין בזה שום בעיה, אפילו שהוא עדיין קטן. מה שאמרנו קטן, שהוא פחות מרבע מהגודל הטבעי שלו. כל נפש משיב נפש, אמר רב פאפה, אפילו גילדנה דבגילה, אפילו דגים קטנים שמצויים בבי גילה, באגם, בין הקנים שגדלים שם, הדגים הקטנים האלה, כל נפש, דבר שלם, משיב את הנפש, זה בריא לאדם. אומר רשי, בתנאי שזה דג קטן, ממין של דג קטן. אבל דג קטן ממין של דג גדול ולא גדל רוב, אז זהו קטן מקטין. אם הדג קטן כי הוא קטן והוא עכשיו נולד וכשהוא יגדל הוא יהיה דג גדול, זה לא בריא, אמרנו דבר קטן לא טוב. הכוונה מיני דגים, גילדנד בגילה, זה דגים שהם נשארים לעולם קטנים. ככה זה המין שלהם, זה בריא לאכול. כל הקרוב לנפש משיב את הנפש, מה הכוונה? אמר רבי אבא יעקב, אונקה, אונקה זה בשר הצוואר, אומר רשי, הוא קרוב לבית השחיטה, ללב ולמעיים, שזה מה שמקיים את הבהמה, אז כל קרוב לנפש משיב את הנפש, זה בריא לאדם.
אמר לרבה לשמי, רבה אמר לשמה שלו, כי מייטית לי אומצא דביסרא, כשאתה מביא לי חתיכת בשר, טרח והייתי לי מאחד דמקרב לבי ברוך. תטרח ותביא לי מהחתיכות שקרובות לבי ברוך למקום הברכה. הכוונה למקום השחיטה, ששם ברכו על השחיטה. עוד קטע מהברייתא, כרוב למזון וטרדין לרפואה. שואלת הגמרא, כרוב למזון אין ולרפואה לא? אתה אומר לי, כרוב זה מזון, טרדין זה רפואה. אז כרוב זה רק מזון ולא רפואה? אז מה, הוא לא מרפא? ועתן, יש ברייתא שאומרת, שישה דברים מרפאים את החולה מחוליו, ורפואתן רפואה. זה לא איזה תרופת סבתא מה שקוראים. זה רפואה רצינית, בדוקה, מה הם ואלו הן? כרוב וטרדין, זה עלי תרד, עלי סילקה, ומי סיסין. סיסין זה איזשהו סוג של עשב, רשי, לזה רשי אומר מעין נענה, עשב כזה מסוים שהוא בריא, דבש, פה יש הרבה מפרשים שמתקנים את הדבש ליבש כי אמרנו שישה דברים ובעצם אם נספור את כל הדברים שיהיו עכשיו יש פה שבע, אלא כנראה שדבש זה לא דבש אלא זה יבש, ומי סיסין יבש, בתנאי שהעשב הזה, הנענה הזה הוא יבש ושמים אותו במים כמו תה כזה, שמים עשב של נענה בתוך המים וזה בריא, וקבע, לאכול קבע של בהמה, והרת, הרת זה מלשון הריון, זה הכוונה לרחם של הבהמה, ויותר את הכבד זה חתיכת בשר שבבהמה, זה השרעפת של הכבד, זה כמו איזה וילון כזה שנמצא בגוף של הבהמה, שמפריד בין החלק העליון של הבטן, ששם נמצא הלב והכבד והריאות, לבין החלק התחתון שנמצא שם המעיים וחלקים של העיכול, זה מפריד ביניהם, זה נקרא יתר את הכבד. החלקים האלה הם בריאים. אבל מכאן אנחנו רואים מהברייתא הזאת שגם כרוב הוא בריא. אז למה אמרת לי כרוב הוא רק מזון? אלא אי, מה אומרת הגמרא? תאמר ככה, כרוב אף למזון. כרוב הוא גם מזון וגם רפואה. טרדין הם רק רפואה. אוי לו לבית שהלפת עוברת בתוכו. זה לא בריא לאכול לפת. אומרת הגמרא, איני? זה ככה? ואמר לרבה לשמי, הרי רבה אמר לשמה שלו, כי חזית ליפתא בשוק, האם אתה הולך בשוק ורואה לפת? לא תימא לי במה קרחת ריפתא. באותו יום אל תשאל אותי מה להכין לי ארוחת בוקר, במה אני הולך לאכול. למה? תדע מיד להביא את הלפת. אז הנה רבה אוכל לפת, זאת אומרת שאפשר לאכול לפת. אמר רבה היא מבלי בשר. הכוונה היא למי שאוכל את זה בלי בשר. אומר רש"י היא קשה כשאוכלים אותה בלי בשר, כשמבשלה עם בשר שמן מתיש כוחה. ורבה אמר, מבלי יין. אם הוא לא שותה אחרי היין, אז היא לא בריאה. אבל אם שותים אחרי היין, זה בסדר. איתמר, באותו נושא, רבה אמר, מבלי בשר, אם מבשלים אותה עם בשר, זה בסדר. ושמואל אמר, מבלי עצים, אבל אם אתה מבשל אותה עם הרבה עצים, אומר רש"י, שולקים אותה הרבה, אז זה מתיש את הכוח שלה, ואז היא נהיית בריאה. ורבי יוחנן אמר, מבלי יין, אבל אם שותים יין, זה בסדר. אמר לרבה, לרב פאפה, סודני. רש"י אומר סודני זה בעל שחר תמרים, סודני בארמית זה מוכר שחר. רב פאפה היה עובד בלמכור שחר, ולכן רבה שאל אותו, סודני, יש אומרים אבל שהפירוש הוא אחר, סודני זה סוד השם לרב, תלמיד חכם, ירא שמיים. אנן תברין עלה בביסרא וחמרה, אנחנו ששותים יין, אוכלים בשר, אז אנחנו שוברים את הכוח של הלפת בבשר ויין. אתון דלא נפיש לכו חמר במאי תבריתו לה, אבל אתם, אתה שותה רק שחר, אתם לא שותה יין. אז במה אתם שוברים את הכוח של הלפת? אמר לבציבה, אנחנו שוברים אותה עם עצים, מבשלים אותה כמו שצריך, ואז היא נהיית בריאה. כי כמו הזה, סיפור, דוויתו דרב פאפה, שאשתו של רב פאפה, בתר דמבשלה לה, אחרי שהייתה מבשלת את הלפת פעם אחת, תעברה לה, הייתה שוברת אותה, זאת אומרת, ממשיכה לבשל ושוברת את הכוח שלה, בתמנן אופה פרסייתה, בשמונה אופה פרסייתה, אומר שבקעיות של עצים גדולות, הייתה שורפת תחת דירת הלפת. אופה פרסייתה, פרסייתה זה פרסי, שמונה בקעיות עצים פרסיות, היו רגילים לזה גודל מסוים, שמונה כאלה הייתה שורפת מתחת לקדרה, עד שהייתה שוברת לגמרי את הכוח של הלפת. תנו רבנן, דג קטן מליח, פעמים שהוא ממית, לפעמים זה יכול להיות מסוכן. מתי? אם אוכלים אותו בשבעה, ביום השביעי למליחתו, או בשבעה עשר, וב-27, ואמר לה יש אומרים, ב-23. אבל לא אמרן אלא במטוי ולא מטוי, זה דווקא אם אוכלים אותו צלוי ולא צלוי, חצי צליה. אבל מטוי שפיר לצלם, אם אוכלים אותו צלוי שלם כמו שצריך, אין בעיה. ודלה מטוי שפיר, וגם זה שלא צלוי כמו שצריך, לא אמרן אלא דלא שתה בתרי שחרה, זה רק אם לא שותים אחריו שחר. אבל שתה בתרי שחרה לצלם בה, אם שותים אחריו שחר, אז אין בזה שום בעיה. כי השחר מחליש את הכוח שלו, ואז זה לא מסוכן. עוד קטע מהמשנה, והשותה מים לצמאו, המברך עליו, או שהכל הוא מחלוקת בורא נפשות. שואלת הגמרא, לאפוקי מים, למה כתוב לצמאו? מה יכול להיות משהו אחר? אני שותה מים למה? אמר רבי דיבר רבין, לאפוקי למען, דחנקתה אומצה. להוציא אדם שחנקה אותו
עצם בגרון, זאת אומרת אדם שיש לו משהו בגרון והוא רוצה להעביר את אותו דבר, אז הוא שותה מים, הוא לא נהנה מהם עכשיו, הוא לא צמא, הוא רק שותה להעביר משהו שנמצא בפה או בגרון, זה לא מברך. מים, אין להם טעם, הם לא טעימים. אדם שותה אותם, כשהוא צמא הוא נהנה מהם, אבל אם הוא גם לא צמא, הוא רק שותה כדי להעביר משהו, לא מברך על זה. לעומת זאת, דברים אחרים אומר התוספות כאן, שהם טעימים, אפילו אם אתה אוכל אותם לרפואה, אתה מברך עליהם. אבל דבר כמו מים שאין לו טעם, ואתה שותה אותו רק להעביר משהו מהגרון, לא מברכים עליו. קטע אחרון במשנה, רבי טרפון אומר, בורא נפשות רבות וחסרונן, זה מברכים עליו. אמר לרבה בר רב חנן לאביי, ואמר לה, יש אומרים שהוא שאל לרב יוסף, הלכת המים, מה ההלכה? כמו תנא קמא או כמו רבי טרפון, מברכים שהכל על מים או בורא נפשות? אמר לה, פוק חזי מי עם הדבר, בוא לך תצא ותראה מה העם נוהגים, אומר רשי, וכבר נהגו לברך בתחילה שהכל, ולבסוף בורא נפשות רבות, ולכן מברכים בהתחלה שהכל, בסוף בורא נפשות, הדרן הלך כיצד מברכים.